אם נגיד הילדה אומרת לאמא, אבל אם אהבת אותי, למה בראש לא חשבת על זה שאולי תרצי לקנות גם לי בית? מה אמא יכולה לענות על זה ברמה הלוגית? הילדה נגיד, נגיד שאמא קנתה לאחד הילדים בית. עכשיו, והילד השני היה בן 10, לא אמרו בו נקנה לו בית, הוא עוד בן 10. עכשיו הוא גדל, אמר, למה לא קנית בית ולי לא? הוא אומר, אוקיי, נכון, אתה צודק, אבל אין לי כסף לקנות לך בית. אז, אבל זה לא אומר שאני לא אוהב אותך. הוא אומר, כן, אז אם באמת כשאהבת אותו, אהבת גם אותי, באותו מידה, אז למה לא חסכת לי מראש לבית? לא חשבתי על זה. למה לא חשבת? אין, לא חשבתי. לא חשבתי, זאת אומרת, לא הייתי חשוב לך מספיק. איזה תירוץ יכול להביא ההורה? היו לו, תקשיב. באותו רגע, לא רק שטעיתי שלא חשבתי עליך, גם על עצמי לא חשבתי. אם הייתי יותר חכם, גם לעצמי הייתי חוסך כסף. ולא אל תיקח את זה באופן אישי, כי אפילו את טובתי שכחתי. אתה הבנת מה התשובה? זה קודם כל ברמה הלוגית. כאילו דוגמה מתברר שהאבא חסך, שהבן אדם חסך לעצמו וחסך לזה, ולא רק למישהו אחד הוא לא חסך. טוב, עכשיו בוא נתקדם, אז מה הפתרון? מה הפתרון? רגע, מה אם טענה נגיד שלמה הוא לומר לה, אם היית גדולה והיית קטנה, היית עושה אותו דבר? זה לא פתר את הבעיה. למה? יש השוואה. שווה. אז כאילו... מה זה פתר את הבעיה? אמרת לה, אוקיי, זאת אומרת שאם היית יותר גדולה, אז היית אוהבת אותי יותר. מה? מה זה להגיד לה, טוב, אם אתה היית יותר גדול, אז הייתי אוהבת אותך יותר? לא, שזה מצד המקרה, לא מה עושים, מה עושים, מה לעשות, מה עכשיו לעשות, איך לפתור את הבעיה, מה לעשות, מה אתה מציע? בוא נשאל שאלה, למה לאמא חשוב שהילדים יהיו מרוצים בכלל? כי האמא מתרגשת מזה ש... זו שאלה בכלל, איך לגרום לאמא לא להתרגש מזה. אולי זאת השאלה. זה אפשרות. זה אפשרות אחת, איך לגרום לאמא. אפשרות שנייה, זה אוקיי, אני מוכרת עכשיו את הבית. אומרת לילדה שלי, אני מוכרת את הבית. ואתם שתכן מתחכות בכסף. ואם זה לא יספיק? אם יש ילד שלישי? אין שלישי. שתיים. אבל זה אומרים שזה לא פתרון, כי מתודה זה לא פתרון. למה? אם היא כבר רשמה את הבית על השם של הילדה, מה עכשיו נעשה? כבר רשמה את הבית על שמו, להגיד לו, טוב, עכשיו תחזיר את הבית, הבית כבר שלו, מה לעשות? כן. לא, זה לא המצב. אם זה המצב, אז מה הפתרון? אנחנו מנסים למצוא מתודה. שתפצה אותה בכסף. אין לה כסף. שנייה. תקשיב, האמא זכתה בלוטו, לקחה את כל הכסף, נתנה לאחד הילדים. בסדר? לילד השני לא חשבה למה הוא היה בן שנה. אז הוא גדל, אומר, אני רוצה גם. הוא אומר לו, נגמר הכסף, מה אתה עושה? תביא את הכסף, מה הוא אומר? אין כסף, מה אתה עושה? אבל מה האמת? שאם כרגע באמת יש אפשרות לצ'פר את הילד ההוא שלא קיבל ולא מצ'פרים אותו, אז הוא צודק, מה האמת שלו? אומרת, אם ההורה נגיד נתן לאחד הילדים בית, לילד השני הוא לא נתן בית. ועכשיו, בשוטף, הוא עדיין נותן לשניהם אותו דבר. אז הילד, אז הוא אומר, כן, אבל למה אתה נותן לי אותו דבר כמו? הוא קיבל גם בית. ומה האמת? שזו טענה נכונה. היא טענה שהיא נכונה. אמת או לא אמת? אמת. לעולם זה לא יהיה שווה לבית, באמת זה ברמה הזו שהיא פה קיבל בוכתר, ועכשיו, בסדר, אז היא קונה עכשיו... אתה אומר שגם אם הוא יקנה להוא, גם אם נותנים להוא כן. המון, הוא אומר, לא, אבל למה לא נתת את הבית? בדיוק, ההפרש הוא גדול. אז מה עושים? איך פותרים את הבעיה? שזה אני פה. מה עושים? איך פותרים את הבעיה? מה עושים? מה אתה אומר? נסים לשכנע אולי. מה עושים כדי לפתור בעיה? מה עושים? מה? פרקים אותה. נסכת. מה לבד את הבעיה? יש לך שנייה, יש לך שני ילדים. אחד הם קנית הבית, לא נשאר לך כסף לקרות לשני, ילדים שלך מתחילים לריב איתך, אתה לא אוהב אותנו וכולי, מה אתה עושה? שואלים מה קורה שם, מה הבעיה בזה? מה הבעיה במה? הבעיה המריבה, הבעיה שהם לא מרוצים. האווירה בבית, שהילדים לא מרוצים. האמא אומרת, אני רוצה לגרום לילדים והם מרוצים. שירדו בחדר אחר. לא, הם רבים איתה אבל. שלא יריבו איתה, שלא תריב איתה. איך? שתגיד להם לכו מפה. שתגרש את שני הילדים מהבית? שתגרש אותם לסלון. וזה הפתרון שלך? זה פתרון? מה הבעיה? כי האמא לא רוצה את הפתרון של להגיד לילד, תקשיב, יודע מה? מה אתה אומר, שלא יבדו אותך מספיק, סבבה, לא יבדו אותך מספיק. זה מה יש, זהו. אוקיי. אבל למה, מה החיסרון בפתרון הזה? כי זה בעצם להגיד לאמא, תהיי בסכסוך עם הילד. למה זה
הסכסוך, זה יכול להיות פתרון. זה פתרון להיות בסכסוך, זה גם פתרון. כן, השאלה אם זה באמת הפתרון. אז השאלה, אז הבעיה היא שיש סכסוך ולפתור את הסכסוך, איך שהם לא יהיו בסכסוך, רוצים להגיע לתוצאה... איך לקרוא מהילדים לא, לא להגיד לאמא, את אוהבת את השני יותר. לא להגיד או לא לחשוב על זה? לא לחשוב על זה. לא לחשוב על זה. לא לחשוב על זה. טוב, איך מוצאים פתרון לבעיה? שישכנע אותם שזה לא נכון. איך? מה אם? שתי אופציות. אז אם היה זה אהבה ולא הצורה, כלומר... כן, איך לשכנע אותם, איך? אז להסביר להם שזה... איך, איך, איך? הילד לא ישתכנע, אומר נכון, אבל לא הוא קנה דירה ולא. זה שקנית את הדירה, זה לא אומר שאני אוהב את... אם העניין זה אהבה, אולי לא אכפת לה מהאהבה, אולי אכפת לה מהדירה רק. אתה שמעת מה אומר? תלמת את התשובה שלו? בוא נגיד לה, תגיד, מה אתה רוצה? אתה רוצה דירה או שאתה, רוצה, שאתה אומר שאני אוהבת אותו? מה חשוב לך לדעת שאני אוהבת אותך כמו שאני אוהבת השני? או מה שחשוב לך זה הדירה? תשובה. מה הוא אומר? אם אני תגיד אומר, חשוב לי הדירה, טוב, בסדר, אז זה לא בעיה שלי, לך תעבור. חשוב לך אהבה? אוקיי, בוא נבדוק האם באמת זה שלא קניתי לו לך את הדירה בזמנו, זה אומר שאני לא אוהבת אותך. לא, לא, אתה אוהבת אותי, אבל נתת לה היא יותר, אוקיי? אז מה, מה מפריע לך? לשאול את מה מפריע לך? אז מה נתתי לה יותר, אז מה? אז גם אני רוצה. למה, מה, למה אין כרגע? מה, מה זה מציג לך? מה, כאילו, מה הבעיה? למה אתה עושה בלדה? אתה נותנת לה יותר, אתה אוהבת אותה יותר. לא, אני לא נותנת, נתתי בעבר, כי אני כרגע אין, אי אפשר לתת. אז אני אומר לו, אני לא מרוצה מזה, למה לא? אומרים לו, למה לא? למה אתה לא מרוצה? מה אתה רוצה? אתה רוצה להרגיש שאוהבים אותך כמו שאוהבים את השני? ואתה רוצה שיהיה לך את הבית, מה חשוב לך יותר? אני רוצה גם בית. אתה לא תקבל תשובה. פה במקרה הזה אתה לא תקבל תשובה ישירה. אני יודע, אתה אוהב אותי, בסדר, אבל... אתה לא תקבל או אתה לא יודע להוציא תשובה ישירה? לא תקבל. אתה תוציא אותה. אתה אומר, אתה אומר, תקשיב, יש שתי אפשרויות. אם מה שמציג לך זה שאין לך בית, זה עניין אחד, אם מה שמציג לך שאתה חושב שלא אוהבים אותך מספיק, זה עניין אחר. מה מציג לך, זה או זה? או שניהם? שניהם. אוקיי, אז מהצד של, אני רוצה להגיד שניהם. מהצד של זה שאתה אומר שלא אוהבים אותך, אוהבים אותך ב-100%, אם תרצה, אפשר לעבוד לך שאוהבים אותך. ומהצד זה שאין לך בית, נכון, אין לך בית, זה מה יש. וזה בעיה שלך מול העולם. זה כאילו לנסות לגרום לילד לבודד את הבעיה לשתי בעיות. כשילד אומר, אין לי בית, ואז את העצבים שלה אין לי בית, הוא מוציא על האמא, כי במקרה היא קנתה לשני בית. זאת אומרת, לא יוצר שהאמא גם לשני לא הייתה קונה בית, אז הוא לא היה, כאילו, היה לא מתלן על האמא, למה? כאילו, מה אתה רוצה? זאת אומרת, ולא יוצר שהיה לו בית, כי היה לו בית, מאיפשהו, הוא גם לא מתלונן. אלא מה, אין לו בית, והוא רוצה בית, ואז את העצבים אומר, אז למה קנית לו ולא קנית לי? אז לגרום אליו להגיד לו, רגע, מה המהות של מה שמציג לך? זה שאין לך בית, או זה שאתה חושב שלא אוהבים אותך מספיק? אז הוא יגיד, מה שמציג לי זה שאת היית צריכה לקנות לי בית ולא קנית לי. אוקיי, מבינה שאתה חושב שהיא צריכה לקנות לך בית ולא קניתי, נכון, אוקיי. אבל עכשיו, כרגע, מה כרגע מציג לך? זה שאתה מרגיש שאמא שלך לא אוהבת אותך מספיק, או שאתה מרגיש מבואס מזה שאין לך בית? מה מציג לך יותר? אז הוא יגיד גם וגם, הוא יגיד גם וגם. גם וגם. ולא, אוקיי, זה שאין לך בית זו עובדה, יש לך בית, אין לך בית, נכון, זו עובדה, אבל למה אתה חושב שלא אוהבים אותך יותר? שלא אוהבים אותך מספיק, למה אתה חושב? כי לא קנו לך בית? האם באמת זה שלא קנו לך בזמנו בית וכרגע אין לך בית, האם זה אינדיקציה לכך שלא אוהבים אותך מספיק? האם זאת האמת? אם הוא אגיד כן, למה אתה חושב שכן? עכשיו, האם באמת אובייקטיבית זאת האמת? לא בהכרח שזאת האמת. עכשיו, ואז בסוף הילד יגיד, אוקיי, נכון, אני יודע שאתה אוהב אותי מספיק. אף פי כן אני מבואס מזה שאין לי בית, אז אומרים, לא, כי את העצבים האלה, סבבה, מזדהה איתך, יכולה לגלות אמפתיה, אבל לא יכולה לפתוח את הבעיה. זה כמו להגיד שילד אחד יהיה בריא, ילד אחד יהיה חולה. ואני יודע, אוקיי, אני מבינה שאתה חולה, אבל לא יכולה לפתוח את הבעיה. עכשיו יש מצב. אתה הבנת את הנקודה. זה כאילו להפוך את זה למשהו פרסונלי למשהו לא פרסונלי. הילד עושה את זה לפרסונלי, למה קנית לו בית ולי לא? תקשיב, זה לא פרסונלי. זה לא בעל, כאילו, להסביר לו שמציקים לו פה שני דברים. ושהוא יתבלבל ביניהם, הבנת? עכשיו, אתה שואל את הילד, תגיד לי, אם היה לך אפשרות שאני אמות מחר ואתה לוקח את הבית שלי, אתה עושה את זה?
מה זה אני עושה עם זה? אתה שואל את הילד, תגיד לי, אם היה לך אפשרות שאני אמות מחר, אתה תיקח את הבית, זה מתאים לך? אוקיי. רוב הסיכויים של הילד להגיד לך, לא, לא, מה פתאום, אבל הוא אומר כן. מה שאני בא להגיד, זה גם כן בולשיט אחד גדול. אתה חושב שהילד באמת אכפת לו מאיזה שאוהבים אותו או לא אוהבים אותו? לא, לא, כי השאלה מה האמת, השאלה מה האמת, האם באמת הוא חושב שלא אוהבים אותו מספיק, זאת באמת האמת? או שהוא פשוט מצא על מי להתעלף כדי להשיג בית? השאלה אם זאת האמת, השאלה אם באמת זאת האמת. אולי הוא מקשר בין השתיים, בשביל לדעת, אתה צריך... השאלה אם זאת האמת, נכון, אבל השאלה אם זאת האמת, לא כתבי, לא צריך להסביר לו. בוא נגיד שאולי זאת לא הבעיה שלא אוהבים מספיק, יכול להיות ש... דרך אגב, זה לא הפתרון שאני רציתי לתת, אבל זה כאילו פתרון. כאילו. שמה, לפצל... הפתרון שעכשיו הוא נתן, שהוא העלה, זה לא הפתרון שאני חתרתי אליו. אבל זה כיוון של פתרון, זה אופציה לפתרון. על מה? כן, לא, משהו, מה שהוא אמר קודם, הפתרון הזה להסביר לילד וכו' וכו', זה אופציה לפתרון. אוקיי. אבל אני מניח זה לא ייפטר, כלומר כן, אבל בשוטף. תסתכל, תראה. אוקיי. דבר. עכשיו, יש מצב כזה שמשתיהן יש נכדים, אוקיי? כן. ואז היא אומרת, את מתייחסת רק לנכד הזה, לנכד שלי... ומה האמת בזה, לא נכון? קשה, לפעמים היא נרימה אותה יותר מאשר היא נרימה את הילדה השנייה. מה עושים פה? מה אתה אומר? מה עושים פה? מה עושים פה? אז נגיד, תגיד, אוקיי, למה הרמתי אותה יותר? כי היא צעקה יותר. אבל לא, אבל לא, זה לא בגלל שהיא צעקה יותר, היא צעקה יותר, כי את אוהבת אותה יותר, אוהבת אותה יותר, אז אתה רגלת אותה לצעוק יותר. תמיד יש איזו תשובה כזו. מה עושים? איך מוצאים פתרון לבעיה? להבין את היית בפעם הבאה יותר. מה עושים? איך מוצאים פתרון לבעיה? אז התשובה היא כזאת. איפשהו משהו הוא מציע פה, זה הכי גרוע, נראה לי לעשות. לא, הוא מבין שזה לא פתרון, אחרת אולי השואל. זה להגיב למניפולציה של הסכים לתת. הוא מבין שזה לא פתרון, אחרת אולי השואל. אוקיי, איך מוצאים פתרון לבעיה? ככה, בוא ננסה רק. איך מוצאים פתרון לבעיה? תשובה. איך מוצאים פתרון לבעיה? מנסים להבין את הבעיה. אם מבינים את הבעיה, ישר קופץ הפתרון. עוד פעם, תתרכזו. אם מבינים את הבעיה, אתה בודק, הולך לספר, בודק מה החוקים אומרים, לפי זה אתה יודע מה הפתרון. מה? הוא סיפר סיפור. אוקיי, אני רוצה אינסטינקטיבית, ויום אחד זה יקרה, או באופן יחסי זה קורה, או שזה, אני רוצה שזה יקרה יותר. עכשיו, כששואלים שאלה, שאוטומטית תחפשו מה המהות של השאלה. אוקיי? מה המהות של השאלה? עכשיו אני אסביר את העניין. כשהוא שואל אותי, יש שתי ילדות. אוטומטית אני שומע, יש שתי ישויות, שיש להם אמא, שיש ישות שלישית, ששתי הילדות מקנות ביחס של האמא כלפיהם. אוטומטית אני שומע שיש ישות שמצפה לקבל משהו מישות שלישית, שתי הילדות זה שתי ישויות שמצפות לקבל משהו מישות נוספת, אז קודם כל כבר איך שאומרים את זה מרגע, זה מחויב שהם יצפו לקבל מהאמא. כבר בתיאור הבעיה, כבר, מי אמר שבכלל אמורים לצפות לקבל מהאמא משהו בכלל? האם זה מחויב שאמא תיתן להם? האם זה מחויב? לא מחויב. עכשיו, הן מצפות לקבל מהאמא משהו, עכשיו, והן לא מרוצות. עכשיו, אוטומטית איך שאני שומע את זה, אוטומטית המוח שלי, זה בהקשר לדוגמה של איך אני מוצא את הפתרון. כשהוא אמר לי את השאלה, גם הוא קודם ששאל אותי, תשאל, לא משנה מה השאלה, בשנייה שאתה מוציא את השאלה מפה, יש לך את התשובה, רק צריך למצוא את התבנית, ואז יש כבר את התשובה עכשיו, במקום להגיד לך, טוב, זה הפתרון. אנחנו עושים שיחה וקשקשים וזה, מוצאים בסוף איזה פתרון. אבל בעיקרון, התשובות ברורות. עכשיו, אוטומטית, כשאמרת לי, הן לא מרוצות מהאימא, אוטומטית, אני כבר יודע שמצד האמת, לא משנה מה אימא תעשה, הן לא מרוצות. גם אם זאת בת יחידה, והייתה לה אימא יחידה, והאימא הייתה לוקחת את כל מה שיש לה, ואת כל מה שיש לה, ונותנת לילדה, מחויב המציאות שהילדה לא תהיה מרוצה. יותר, עכשיו, ויותר מזה אני גם יודע, שגם הילדה לא הייתה מצפה לקבל מהאימא כלום, גם היא לא הייתה מרוצה לא מהאימא ולא מעצמה ולא משום דבר. זה קודם כל מחויבים. למה? כי זה חוקי המשחק. מי אמר שזה נכון, זה לומדים בנפרד, אבל זה חוקי המשחק שאני יודע אותם.
לכן קודם כל צריך לקחת את זה בפרופורציה, יש ילדה, יש ישות, עוד פעם, יש ישות שאומרת לישות מסוימת, את אוהבת, את אוהבת את ההוא יותר ממני, מה היא בעצם אומרת? היא אומרת, יש לי חיסרון שאת לא ממלאת לי אותו. אלא במקום להגיד, יש לי חיסרון. כאילו, מה באמת קורה שם? יש ישות שיש לה רצונות. והיא חושבת שמי שאמור למלא את הרצונות זה האמא. אלא מה? במקום להגיד לאמא, תקשיבי, במקום להגיד לעצמה, יש לי חסרונות, ואני לא יודעת איך למלא אותם לעצמי, או אני לא יודעת מה לעשות איתם, כזאת אומרת, האמא תמלא לי אותם. עכשיו, היא לא יכולה לבוא לאמא להגיד לה, תקשיב, יראה לי בחיים, תפטרי לי את זה. אז היא אומרת, רגע, אז למה עליי נתת? כי זה כאילו תירוץ ללמה אני מבקש את מך, למלא את החסרונות של עצמי. זה קודם כל תמונת המצב, זה לא משהו שקשור לאמא, זה תירוצים הכל. אחרי שהם מבינים את זה, עכשיו, ומה האמת? עוד דבר שאני יודע את זה, כי אני יודע את זה, מה האמת? אני יודע שמצד האמת, יכול להיות באמת שאמא אוהבת את אחד מהילדים יותר, גם זה יכול להיות, זה לא בהכרח שאוהבת אותם באופן שווה. ומה האמת? שגם לא בהכרח שגם יש לזה פתרון. כאילו, אי אפשר לאהוב אופן שווה, וגם אי אפשר למדוד אופן שווה, וגם אם נגיד לדוגמה, יש אחת מהילדות שמפרשת כל דבר לחיובי. לומדות אחת מהילדות מפרשת, נגיד לא כל דבר, יותר דברים חיוביים, השנייה לומדות מפרשת יותר דברים שלי. זאת אומרת, גם הייתה קונה להם את אותו כמות דברים, גם מסוג תאומים שקונים לו בדיוק שקל מול שקל, עדיין בגלל שהוא רגיע שלו נטייה לפרש לטוב, ויגיד את אוהב אותי יותר, והוא לא יש לו נטייה לפרש לרע, יגיד את אוהב אותו יותר. זאת אומרת שזה גם לא בכך, זאת אומרת שאפילו אם זה היה רובוט שמחלק לשניהם בלי רגשות אותו כמות, עדיין יש אחד שאומר, אתה יודע, הרובוט הזה מוטה. למה הוא מוטה? כי אתה מפרש את זה בצורה עקומה, ואז אתה אומר, רגע, אתה אוהב אותו יותר. תאמין? זה עד כך. עכשיו, מה שצריך לה, עכשיו, לאיפה זה מוביל בעצם? זה מוביל לכמה מקומות. קודם כל זה מוביל למקום של האמא מול הילדות. האם באמת האמא חייבת? קודם כל, האם האמא חייבת באמת שהילדות יהיו מרוצות? כי זה גם כן הנחת יסוד. האמא אומרת, אני חייבת לרצות את הילדות שלי. מי החליט את זה? כמו שהילדה אומרת, אני חייבת שאת תרצי את רצוני. האמא אומרת, אני חייבת שהילדות שלי יהיו מרוצות ממני. מי החליט את זה? אולי האמא צריכה לדעת שכן, אין לזה פתרון. אני, כי בסופו של דבר יש פה מניפולציה של שני הצדדים. כי הילדים עושים לאמא את מה שאמא עושה לילדים. מה זאת אומרת? הילדה אומרת, את חייבת למלא את הרצונות. אבל מצד שני, כאילו הילדה משתמשת באמא, אבל מצד שני גם האמא משתמשת בילדה. כי לכאורה, אמא יכולה להגיד לילדה, מי את? מה את רוצה ממני? לא חייבת לך כלום. למה אמא לא עושה את זה? כי היא אומרת, לא, לא, אני צריכה אותה בשביל שאני ארגיש שאני אמא טובה, בשביל זה, בשביל זה, בשביל זה, בשביל זה. תבין, זאת אומרת, האמא היא בכלל משתמשת בילדה. עכשיו, זאת אומרת שכמו שהילדה מנסה להשיג מילול הרצונות שלה דרך האמא, האמא מנסה להשיג מילול הרצונות שלה דרך הילדה. זאת אומרת שאמא... הרגיש אמא טובה. יפה, להרגיש אמא בעלת משמעות, בעלת ערך וכו' וכו'. המשפחתיות, לא רק היא לא רוצה להרגיש בודדה, היא רוצה שהילדים נכדים יבואו לבקר אותה. זאת אומרת, שלא יוצר שאמא הייתה לוקחת אחריות, אפילו מהצד של אמא, לא יוצר שאמא הייתה לוקחת אחריות מהצד שלה. אומרת, אוקיי, אני אלמד לאהוב את עצמי יותר, אני פחות אכפת לי מה הילדות שלי חושבות עליי, זה יהיה בסדר גם אם אני אמא לא הכי טובה. זה בסדר לאהוב את אחד מהילדים יותר, זה בסדר לתת מאחד לאחד הילדים יותר, זה בסדר אם אחד הילדים לא מרוצה וכו' וכו'. אז זה דבר בסדר, יש אחד הילדים שמקנה, בסדר, אוקיי, זאת האמת, מה לעשות? כאילו, אין לזה פתרון. וזה מהצד של האמא, לעומת זאת גם מהצד של, של הילדה. עכשיו, איך... עכשיו, אם האמא אומרת, לא, אני חייבת לגרום לה להיות לאהוב אותי. הילדה קולטת את הנקודת תורפה הזאת, והיא עכשיו יושבת לה על הברית כדי להוציא מה שהיא רוצה, שזה בכלל גם לא קשור לאמא. היא רוצה את הדירה, היא לא בכלל רוצה את האמא. אתה מבין? עכשיו, קודם כל לראות את המהות של הסיפור, לא להיכנס לה, לפני שמתחילים להיכנס למה אני אומר, למה היא אומרת, למה היא חשבה, מה זה, קודם כל להסתכל על המהות. יש פה ישויות, שיש להם חסרונות, בכל מקרה יש להם חסרונות, והן מצפות שיש ישות אחרת שתמלא להם את החיסרון, והישות הזאת לא יכולה למלא להם את החיסרון, ולא רוצה למלא להם את החיסרון, וכו' וכו' וכו'. אוקיי? זה המהות של הדבר. עכשיו, ולכן, מזה מה גוזרים? מזה גוזרים כמה דברים. נגיד שאולי אתה יכול להגיד אולי זה מאוחר מדי, אבל בגדול, אם נגיד אני הייתי צריך להעץ לאמא, הייתי מעץ לה כמה דברים. קודם כל, שהיא עצמה פחות תצפה לקבל אהבה מהילדים. ולא, היא תסבול יותר. עכשיו, דבר שני, היא צריכה איכשהו
להעביר מסר לילדים של אתם צריכים להסתדר בכוחות עצמכם. עכשיו תבין, ואז במילה, הילדים פחות יצפו, אם הם פחות יצפו ממנה, הם פחות יריבו על מה היא נתנה למי. עכשיו איך זה עובד, עכשיו איך לא רק שתבין איך זה עובד, איך זה עובד. האמא אומרת, כשהילדה רוצה משהו, כשהייתה קטנה אמרה לה, תקשיבי, אל תדאגי, אני אתן לך, אני אתן לך, אני אתן לך, למה? כי רצה להגיש אימא טובה. עכשיו זה חזר על כבומרנג, כי עכשיו הילדה אמרה לה, באמת אמרה שתגיד, תני לי. כי אם בקטנות, כשהילדה הייתה מבקשת משהו, במבה, היא הייתה אומרת, תקשיבי, לא נותנת לך במבה, היא הייתה אומרת, את לא אהבת אותי, את לא אהבת, היא אומרת לה, אוקיי, ולא נותנת לך במבה. אז האמא הייתה מנגישה, אומרת, מה, אני לא אוהבת את הילדה שלי, לא נתתי לה במבה. עכשיו הבמבה גדלה לגודל של בית. תבין, אז אומרת, כן, עכשיו אני אמא רעה, כי אני לא נתתי לה בית. עכשיו כבר אי אפשר לתת לה במבה, אי אפשר להגיד, טוב, קחי שני שקל, כי זה לא שני שקל, זה כבר 2 מיליון. תבין? עכשיו, אלא מה, שהכל התחיל, עכשיו, הכל מסתובב סביב הרצון של האמא, זאת אומרת, שהיא חינכה את הילדה, אני אמא שלך, אני אוהבת אותך, אני אדאג לך, אל תדאגי, אני אחראית עלייך, וכולי, והיא הרגילה את הילדה להסיר אחריות מעצמה ולצפות מאחרים שימלאו את החסרונות של עצמה. מה שהיה היה, אי אפשר לתקן. לא, עכשיו עשית מניפולציה. מה שהיה היה זה עובדה. אי אפשר לתקן, זה פירוש. אתה שמת לב סתם ברמה הלוגית. שמת לב ברמה הלוגית. מה שהיה היה, אי אפשר לתקן, זה לא נכון. אתה יכול להגיד מה שהיה, אי אפשר להחזיר את הגלגל לאחור. זה גם עובדה. אבל אי אפשר לתקן, אבל אי אפשר לתקן, זה לא עובדה. זה פירוש. איך אפשר לתקן? על ידי שבאופן יחסי, השאלה גם איך עושים את זה, על ידי שבאופן יחסי, האמא מעבירה בבית מסר של בן אדם צריך לדעת לדאוג לעצמו, בן אדם צריך לדעת לאהוב את עצמו ולא להיות תלוי באחרים, בן אדם צריך לדעת לקחת אחריות על עצמו. אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. אני שהאימא, שהילדה מספרת לאימא על הילד, על הנכד, אומרת לה, את יודעת איך הוא עצבן אותי כשהוא עשה ככה וככה? והאימא אומרת לה, כאילו הסבתא אומרת לילדה, אומרת לה, תקשיבי, אל תגידי שהוא יצבן אותך, את התעצבת ממנה, הייתה לך אפשרות לא להתעצבן. עכשיו, מה בעצם השכל שעומד מאחור? אני אגיד לה, תקשיבי, קחי אחריות, את לא חייבת לכעוס. המשפט הזה, לדוגמה, מעביר למסר לתת מודע, תגידי לי מה, אני חייבת לבנות לך בית? קחי אחריות שאת כועסת, מה את רוצה ממני? סתם נתתי לך דוגמה לאיך מדברים על א', מכניסים על הראש, תקשיבי, את אחראית למלות את החזרונות של עצמך. דוגמה, זאת אומרת, לוקחים את המודל של את אחראית למלות את החסרונות של עצמך ומלבישים אותו בהיבטים מסוימים. איפה לדוגמה הוא בא לידי ביטוי? בכל פעם שהילדה או אחת מהילדות מגיעה לאיזו סיטואציה שהיא מגלגלת אחריות על מישהו, מחזירים את האחריות עליה. זאת אומרת, מה זה וזה עשה לי? אגב, את יודעת, את לא חייבת לכעוס על מה שהוא עשה, יש לך ברירה לא לכעוס. את לא חייבת ככה וככה, את יכולה לשלוט בזה. נגיד, נתן דוגמה נוספת. נגיד, יושבים בשולחן והילדה אומרת, נגיד, החברה שלנו היא ככה וככה, או בחברה שלנו ככה וככה, ואז האמא אומרת, כן, אבל כל בן אדם הוא אינדיבידואל והוא יכול לבחור להתנהג איך שהוא רוצה. עכשיו סתם, משפט תמים. מה השכל שעומד מאחורי המשפט? השכל שעומד מאחורי המשפט, תראי, בן אדם יכול לקחת אחריות. אם כל אחד הוא אינדיבידואל ויכול להתנגד לחברה, אז זאת אומרת שהחברה לא חייבת לגרום לו להרגיש בצורה מסוימת, הוא יכול להתנגד לחברה, הוא יכול להתנגד לחברה, זאת אומרת שאני יכול לקחת אחריות על עצמי, אני יכול לקחת אחריות על עצמי, אני אמורה לצפות מהאמא, סתם ראית בשיחת מימן, נגיד שיושבים מדברים על משהו, את יודעת, החינוך היום של הילדים בבתי ספר זה לא טוב, הילדים מקולקלים כי הם רואים בטלוויזיה. את יודעת, אבל זה לא חייב להיות נכון, נגיד האמא אומרת, את אומרת לה, לא חייב להיות נכון, כי את יודעת, ילד נגיד יכול להיות בוגר ולהתנגד ברמה החברתית, נניח. שימו לב למבנה של הדבר. איך עבד הפתרון? בינתיים עד כה. איך עבד הפתרון? תבין, הוא שאל אותי שאלה. קודם כל, מפשיטים את השאלה למהות של השאלה. ישויות, יש להם חסרונות, מצפים שמישהו ימלא להם את החיסרון, עכשיו מתלוננים, למה לא מילאת את החיסרון? אוטומטית, ממילא, מה הפתרון? נגיד לו, תקשיב, קודם כל אתה תצפה ממני שימלא לך את החיסרון. זה פתרון ראשון. עכשיו, אני לוקח את השכל הזה של אל תצפה ממני למלא לך את החיסרון, ומלביש אותו בעטיפות. מלביש אותו בעטיפה של הטוב והרע תלוי בך ולא באחר, אתה לא חייב לכעוס על אחרים וכו' וכו' וכו', טוחן את זה לבן אדם למוח, אוטומטית כשהוא מתרגל את זה, אוטומטית הוא פחות יצפה מאחרים לתת לו את המילוי של האושר של עצמו, זה דבר ראשון. לדוגמה, אתן עוד דוגמה לאיך מלבישים את זה, נגיד שהאימא נגיד באה לעזור לילד, נגיד האימא, סליחה, הבת באה לעזור לנכד. הבת באה לעזור לנכד במשהו, והאימא אומרת לה, סבתא אומרת לה, תקשיבי, תני לו להסתדר לבד, שילמד להסתדר לבד, או תרגילי לו שהוא יכול להסתדר לבד, או את לא חייבת לפתור לו.
תרגילו אותו להיות עצמאי. לדוגמה, דבר כזה, את בעצם, היא בעצם מחברת על הראש, אבל תרגיל אותו לקראת אחרות וכו' וכו'. זאת אומרת, בעצם לקחנו את הבעיה, עוד פעם הפשטנו אותה, ומצאנו לפי זה פתרון, אחד אפשרי, לעניין. לדוגמה, לקיחת אחרות על הילדה. עכשיו, יפה, ואת זה הלבשנו וכו' וכו'. עכשיו יש עוד דבר, ברגע שאנחנו רואים את הבעיה כמופשטת, ויש לנו את החוקיות, עכשיו אנחנו יודעים שיש עוד פתרון אפשרי לבעיה, מה עוד פתרון אפשרי לבעיה? הפתרון שאומר, תקשיבי, אף פעם בן אדם לא יכול להיות מרוצה ב-100%. זה גם כן שכל, שאם הילדה הייתה יודעת אותו, היא פחות הייתה כועסת. קודם כל, אל תצפי ממני, מהאימא, לתת לך את הפתרון לבית. דבר שני, תדעי לך שמצד האמת, את אף פעם לא יכול להיות מרוצה. עכשיו, לוקחים את השכל של אף פעם אתה לא יכול להיות מרוצה, ועוטפים אותו בעטיפות. את יודעת, כן, אבל בכל דבר יש חיסרון ויתרון, טוב, תראי, אבל יצא מזה משהו טוב, טוב, אבל ככה ודבר ודבר. לוקחים עוד פעם את השכל הזה של בכל דבר של אף פעם אתה לא יכול להיות מרוצה, אתה צריך לדעת לחיות עם זה או להתמודד עם זה או מה שזה לא יהיה, ועוטפים את זה במלא עטיפות, מלא לבושים, ואז הילדה, כאשר המטרה היא כזאת, לגרום לילדה א' כל לא להציק לאימא, ב' כל כי היא תקח אחרות על עצמה, והיא לא תצפה מהאימא שתמלא את החסרונות של עצמה, בית כל להבין שתמיד יש גם חסרון. אל תצפי לדברים מוחלטים וכו' וכו', ותסתכל לחצי הכוס החיובית וכו' וכו'. ואז במילה שמציפים את הילדה בכלא רעיונות, אז אוטומטית היא פחות מציקה לאימא. אבל טוב, וזה נתתי לכם פה דוגמה, לאיך אני פותר לאנשים בעיה. כשהוא מספר את הבעיה, קודם כל מוצאים מה המהות של הבעיה, בודקים מה הכללים, יש כלל אחד שאומר תמיד יש חיסרון, יש כלל שני שאומר, אוקיי, ואם אתה מצפה לחיצוני אז המשמעות כזאת, ואם אתה מצפה לפנימי המשמעות כזאת, מנתחים את זה, רואים את הפרצות, ולפי זה עכשיו עוטפים את הפתרון, עכשיו נותנים את הפתרון בעטיפה כזו או אחרת. עכשיו יבוא יום, שאתה, וגם אתה, יבוא יום שכשמישהו ישאל אותך בעיה, או כשתהיה לך בעיה, אתה אוטומטית אתה תראה את הבעיה בפנימיות שלה. מה הבעיה הפנימית שבדבר? לא רק, הילדים שלי רבים. לא, לא, זה לא הילדים שלי רבים, יש פה בעיה אחרת בכלל. יש פה משהו יותר עמוק. ואז לפי זה, אתה אחר כך תדע מה לפעול. ולכן התשובה לשאלה, איך מוצאים פתרון לבעיה, או איך מוצאים פתרון לבעיה, על ידי שמבינים את הבעיה, קודם כל בוא נבין את הבעיה בכלל. נסתכל על הבעיה בצורה מופשטת. צריך לתרגל את זה. בעצם, בעצם מה שאתה אומר, זה דרך הפעולה היא בעצם לתת פתרונות. לא לתת הסברים. עוד פעם? דרך הפעולה היא בעצם... איזה פעולה? במצב כזה, שרוצים בעצם, שהוא רוצה למשל לייעץ לאימא. הוא צריך להסביר לה את הדרך, או שהוא צריך לתת לה את הפתרון? בעולם אידיאלי, הוא שואל האם עכשיו אתה אמור להסביר לאמא את כל הרעיון, או רק את הפתרון. בעולם אידיאלי, אתה אמור להסביר לה גם את הדרך, גם את הפילוסופיה שמאחורה. ככה היא תעשה מטרות את הפתרון. יש בעיה גדולה עם העניין הזה? לפעמים. ואם האמא לא מבינה, אומרים לה רק את הפתרון, אומרים לה תקשיבי, תסבירי לילדה ככה וככה. בסדר. נגיד שבא מישהו משוגע, שנחשב למשוגע, לא תמיד אני מסביר לו את הפילוסופיה, אני אומר, תקשיב, אתה רוצה ככה, תעשה ככה, זהו, לא מדוב, אם אני מנסה להסביר לו, אם הוא לא מבין, אומר לו, תקשיב, אתה רוצה ככה, זה הפתרון, תעשה, יעבוד, לא תעשה לעבוד, זה הכל. זהו, אם הוא מבין, מסבירים לו, אם הוא לא מבין, אומרים לו, ככה זה. אבל זה לא מחויב שהבין את הפתרון, אם הוא מבין את הפתרון, יהיה יותר טוב, הוא לא מחויב שהבין תמיד את הדרך לפתרון. איך אפשר? אפשר להיות משהו מקושר? לא. כאילו אפשר בנפרד. לא אפשר לנושא. אה? אפשר לנושא. ברור שאתה מקושר לנושא. אני כל כך רוצה לסגור איתך. אתה הבנת? כן, בטח. אתה רוצה לשאול על זה? מדבר. שאלה וילדים נגיד קטנים. הנה, שימו לב למניפולציה שהוא עשה. נגיד שהוא אומר, ילדים קטנים. למה הוא הוסיף את המילה קטנים? כי הוא אומר קטנים, הוא בעצם בא להגיד, תראו, זה לא סתם ילדים, אתה לא יכול להגיד לי שזה כמו כל דבר אחר, אז הם קטנים. אבל מה האמת שמה זה ילדים קטנים? זה בני אדם עם כמות ידיעות מסוימת.
אדם, שזה במופשט יותר, זה ישות עם חשיבה מסוימת. מה זה ילדים קטנים? זה ישות שחשבת בצורה מסוימת. זה הכל, זה לא שונה מכל ישות אחרת. מה שנכון לגבי איך לשכנע את הפרופסור, נכון איך לשכנע את הילד, זה אותו פעולה. כן. אני לאחרונה פגשתי שני ילדים שהוא מסוכסכים על סכסוך, סתם ילדים לגיל 7. סכסוך. אותו שיטה שאני לא מכיר את שניהם, פעם ראשונה פגשתי את שניהם, אותו זה. מה אתה חושב, מה אתה אומר, מה הסיבה, מה המחויב שלך, רק במילים אחרות, בסוף עשו סולחה. במצב של תלך, אני לא רוצה לראות אותך, עשו סולחה. למה? רק אתה עובד אותו... אותו זה, זה לא שונה, זה כמו בני אדם מבוגרים, אותו דבר. רק תחליף את המילים, במקום לריב על בית, רבים על צעצוע, זה אותו, אותו קשקוש. כן, אני התכוונתי לשאול לגבי, לגבי חינוך באחריות לעצמאות. כן. עכשיו, ביחס לילדים קטנים, כאילו, נגיד, התשובה היא, אני אתן לך את התשובה, אני אתן לך את התשובה, אני אתן לך כבר את התשובה. תעניק להם אהבה, תעניק להם... אתן לך את התשובה. התשובה היא, קודם כל, שזה באופן יחסי. אז באופן יחסי, תלמד אותם את זה. חוץ מזה, זה לא נכון גם שילדים מצפים לזה. ואתה לימדת אותם מצפות לזה. אחד הסיבות שאתה מביא ילד, אחד הסיבות שאתה מביא ילד, זה כי אתה רוצה שיהיה מישהו שאתה תרגיש שאתה דואג לו. יפה. אז בבקשה, תשלם את המחיר כשהוא אומר לך, אתה לא דואג לו. האריה מביא ילד, לא בהכרח בשביל שיהיה מישהו שהוא ירגיש שהוא דואג לו. הרבה פעמים האריה מביא ילד כדי שיהיה מי שידאג לו. לאבא. זאת האמת. ותפיסתית, אתה מלמד את הילד, אני צריך לאהוב אותך. אז הוא לא כך, אתה צריך לאהוב אותי. אם מגיל אפס היית מלמד את הילד, אתה צריך להסתדר לבד. אז הוא לא צריך להסתדר לבד. הוא היה מסתדר לבד. אם לא היית מתערב, הוא היה מסתדר לבד. אבל אתה לא מוכן שיקרה לו דבר, נכון? אתה תשלם את המחיר? למה יש? אז מה השאלה? לא, בסדר. לא, זה מה שאני... כאילו גם וגם את לעשות, לא? שאני מבין. כי... לא, אבל... זה מבחינת הקיום שלו, הוא מצפה ורוצה, או ש... מי רוצה? הילד? הילד גם מצפה להיות עצמאי. מה אתה חושב? כמו שהילד רוצה שיאהבו אותו, כך הוא מת להיפטר מהצורך שיאהבו אותו, הוא מת להיות עצמאי. כן, אבל באותו לא לילד קטן, מה שאמרתי, זה מבחינת הקיום שלו. מגיל קטן הוא מחפש להיות עצמאי, מגיל קטן. אדוני, ילד קטן עודד לו צרכים, אתה אומר לו מה הצרכים ואתה אומר לו איך לדאוג להם. הילד הקטן עודד לו צרכים בכלל. חוקי קיום אין לו? אין לו. הוא צריך? הוא ביקש פעם ממך משהו? או שאתה אמרת לו, אתה צריך לאכול, אתה צריך לאכול, אתה אסור לך להיות חולה, אסור לך להכניס את הילד לבעל החשמל. הוא היה לו צורך למלא את הספק.